שלום, אני מאיה בג'רנו, ובחרתי לקרוא משיריו של שלמה אבן גבירול, שיר שהוא דוגמה מאלפת על הנושא קלאסי של הקשר בין היצירה לבין הסבל ולבין הייסורים לבין הכאב. נושא שגם ביאליק אחר כך עסק בו בדרכו. מליצתי בדאגתי, מליצתי בדאגתי הדופה, בשמחתי באנחתי דחופה, ואם אראה שחוק יבכה לבבי, לחייתי שהיא מני כתופה. ידידי, הלבן 10 ו-6, ספוד ובחות, על היום האסיפה, אשר היה להימשך בילדות, בלכי כחבצלת שזופה. שפתני לבבי מנעוריי, ועל כן הייתה נפשי כפופה. ושם הבין והמוסר מנתו, ונפשי החרוצה שם כצופה. ומה בטע, ומה בצע בהתקצף, אבל דום וקווה, כי לכל מכה תרופה. ומה יועיל בחוט על המצוקים, ומה יועיל לדמעה הערופה. ומה אוכיל, ועד כמה אייחל, והיום עוד ולא מלאה תקופה. וטרם בו צרי גלעד וימות. אנוש נכאב, אשר נפשו נגופה.